בואו נראה תמונת היום שלנו, היא מגיעה, הישר מבגץ, העתירה של תושבי נתיב האבות לחתוך את התולעים ולהשאיר את הבתים על כנם, נדחתה, ובית המשפט הכריע, הבתים בנתיב האבות יהרסו במלואם. כן. צריך. לא, לא, מישהו הופתע פה מאוד? תופתעת? בכלל, לא. דבר אחד, אני אולי מעט מפתיע אותי. צריך לומר, גם הייתה בקשה שיאפשרו להם להרוס רק את החלקים שעל קרקע פרטית. על זה, כן, זו הייתה עתירה. כן. למה? למה בית משפט החליט? כי... וזה כאילו, זה כאילו משהו עונשי, זה כאילו בא לחנך, זה כאילו בא להעביר איזשהו מסר. אני חושבת שעצם העובדה שאף אחד מאיתנו לא מופתע, היא הבעיה בפסיקה הזו. תראה, מי שמכיר את המקום יודע שיש בתים שאי אפשר היה להציל אותם. התולעת הזו, שני התולעים האלה שעוברים באמצע, עוברים להם בתוך הסלון, אין אפשרות להציל את הבית. יש בתים שזה נוגע להם בקצה, באמת אפשר היה להימנע מזה. המדינה גם באה ואמרה, כל מקום שהוא לא אדמה פלסטינית פרטית, אנחנו נכשיר אותו. בתחושה בגץ, בהליך הזה, באה ואמר, די, נמאס לי מכולכם, ככה זה, וזהו. וזה מצטרף, בני, ביום חמישי אמורה, בגץ אמור להחליט בנושא השבת, אז כלומר, אתה אופטימי לקראת יום חמישי? בוא נעשה הבחנה ברורה. כן. בין כשבגץ בא ורוצה לקבוע נורמות וערכים, ובעצם במידת, הייתי אומר, באופן מפורש, פועל בניגוד לחוק, הוא מעל החוק. שמעתי את הפרופסור אברהם דיסקין אצלך בתוכנית, הוא דיבר באופן ברור, בגץ הוא מעל החוק. במקרה הזה צריך להיות באופן הכי חריף נגד בגץ. אבל נושא של בעלויות על קרקע, כל יום דנים בתי המשפט, מי השלום, מחוזי, עליון, בגץ, דנים בזה. השאלה היא אחת, אתם רוצים לבוא ולומר שבגץ פה פועל פוליטית? תגידו את זה על השולחן. אומרים את זה כל הזמן. אומרים את זה, אומרים רש גלי. אנחנו כל הזמן אומרים. דרור, אתה אומר שהוא פועל פוליטית, אני רוצה לשמוע. לא הייתי ברור, אז התשובה היא כן. כן, אוקיי. אם הוא פועל פוליטית, אני איתך. דרור. אני חושב שאנחנו הגענו לתקופה שבה מה שנשאר מהשמאל, הציוני, שהקים את המדינה, באמצעות כל גופיו, כולל בבגץ, זה רק כוח ההרס. כוח הטנטוס, לא כוח הארוס, אגב פרויד, לא כוח הבניין, לא כוח ההתיישבות, אלא כוח להרוס. לא מעניין אותם הצדק, מעניין אותם להרוס בתים. יש לנו פה עכשיו מלחמה על, על, ה, על הדבר עצמו. לא על ידעות. אם זה מה שבגץ אומר, אני איתכם. אני לא הייתי הולך למקומות. אוקיי, הנה, אתה רואה. אני רק יודע, הרי אנחנו יודעים, בשנה האחרונה, כמעט, לפחות, זה מתווסף, זה לדעתי, החלטה תשיעית, בניגוד לעמדת המדינה, בניגוד לאפשרות אפילו להסדיר את זה. כן, אבל במילה אחת. כי פה היה אפשר. במילה אחת, סליחה, במילה אחת, למה בגץ הזה של נתיב האבות הוא כל כך חריג? כי פה המדינה, בהרבה מאוד מקרים, באה המדינה ושיתפה פעולה במרכאות עם העותרים, באה העותר הפלסטיני, אמר, תהרסו, באה המדינה, אמרה, בואו נהרוס, בא בגץ אמר, אם זה אומר להרוס, וזה זה אומר, אז נהרסים. אני לא אתווכח, במקרה הזה באה המדינה עם פתרונות יצירתיים מאוד, ואמרה, אנחנו נכשיר את מה שאפשר, ושופטת נאור אמרה בין השאר, די, זה נמשך הרבה זמן מספיק עם זה. אתה אומר בשנה האחרונה, זו לא השנה האחרונה. נכון שבשנה האחרונה הייתה צפיפות של החלטות כאלה, אבל כשיש אג'נדה פוליטית סדורה, ויש נטייה פוליטית של נגד התנחלויות, ושל פחות לאהוב את הדת, אז אלה... לא, תראה, מיידו הם פועלים לפי החוק. אנחנו צריכים לדעת שהוויכוח בסופו של דבר הוא בתוך היהודים, לא עם הערבים, ואנחנו רואים את זה עכשיו, היהודים הורסים ליהודים. גם לך, גם לי לא יהיה.